באמצע שהמוצנים באים לי, כן, ואז באמצע שהמוצנים, אתה יודע, עכשיו באים לך האנשים האלה, באה לי המלבישה, עוד פעם תצטלם איתי לסלפי, תעשה לי ככה, בדודה שלי, מה, עכשיו כן, אחותי מתחתנת. למה, בגלל השיער שלך? כן, לא, טלוויזיה, אחותי מתחתנת, בוא תצלם לברכה, בוא תגיד לזה, אתה מכיר את זה, הרי גם לך עושים את זה. אבל אתה לא עושה את זה, יש לך? מה? לא, אני רק... אני עושה את זה, אתה יודע שזה מגיע לי לפה, אבל משהו דחוף רותם? לא. שני ציפורים במכה אחת. תקשיבו, אחותי מתחתנת בבחייה, תנו לה איזה מילה. קרן. אין לי זמן, עזוב, נו. נו מה עכשיו? לא, אני עכשיו, הריבית ירדה, יש לי מלא גרפים על הראש, עניינים, נתונים כלכליים, נו לא עכשיו, עזוב. ארד? אני מוכן להציע לך ועדת חקירה בינלאומית שתחקור את נסיבות החתונה, וקודם כל תספר לי שאין לך אחות. כן. אודי, תקשיב, אחותי מתחתנת. תעשה ג'סטה, בבקשה. עזוב אותי בחייך, יש לי פה דאעש על הראש, ואובמה מדבר, ויאיר לפיד ונתניהו בענייני התקציב. אתה רוצה שאני אברך את אחותך? די, למה כל הברכות האלה? אתה יודע שזה הרי לא מקורי, וכבר עשו את זה 1,000 אנשים, ויביאו עכשיו את רוני דניאל, שגם הוא תנדנד לו, וכל מיני אנשים. עזוב, למה? היא הרי יודעת שאתה עובד בחדשות. מה אתה מרשים אותה עם השטויות האלה שאתה עובד עם כאילו אנשים מפורסמים? עזוב, אני חושב שזה ברכה באמת, להתחתן. בוא נאמר את האמת, יש אמת בפרסום, זה ברכה. היא באמת אוהבת אותו, היא באמת רוצה להיות איתו, היא רוצה לעשות איתו ילדים, היא באמת רוצה את כל זה. היא צריכה לשאול את עצמה טוב אם זה מה שהיא באמת רוצה, לפני שהיא שמה את השייבה על היד. רוני, מוסקו, תקשיבו, אחותי מתחתנת, אני חייב מילה, חייב. תעצור. חלאס, אחותך מתחתנת, שיהיה לו מזל טוב, תעזוב אותנו, מה, אנחנו השושבנים, די, חלאס. ואמא שלך, עזוב אותנו. הלאה. חכו בחדר עריכה, חכו. תשמע רום. כן. כמה חשובה לך כתבה? מה זאת אומרת? מ-1 עד 10, כמה חשובה לך כתבה? חשוב מאוד, מה זאת אומרת? אז תקשיב, אם היא חשובה לך באמת, אני צריך שתברך את אחותי. תקשיב, אם מתחתן, יצא כתבה עליי תצא כתבה, אני אשקיע הפעם. עכשיו תקשיב, הוא כאילו מ"פ, היה בעזה וזה וטטטה וטטטה, היא דאגה בבית, סיפור קלאסי. הגרויסט פייטר. כן, יפה. אז בבקשה, אני מבקש מכל הלב. דקלה, מכל הלב, מזל טוב, בהצלחה, שתעשו הרבה ילדים, הרבה לילות של בילויים ושינה. זהו, הנה הברכה. כאן נטע, רוני וגלי. התכנסנו כאן הלום כדי לצלם סרטון קצר לדיקוש. וכפי שאתה שם לב, אנחנו במקלט. הזיעה הזו היא אינה זיעת התרגשות, אלא אימה ופחד. ומה אני אגיד לך, לא בזין שאתה כרגע לצלם את הסרטון. אנחנו בבקשות הארכת זמן. אתה ממש רוצה, אתה ממש איך קוראים לה? דקלה. דקלה. אתה רוצה שאני אברך אותה? כן. מבורכת. ושיהיה לך בהרבה בהצלחה ויאללה ילדים. האמת היא שנורא רציתי תוכנית בלי ברכות ובלי איחולים ובלי כל הדברים האלה, אבל רותם אמר שאת תעמדי על זה דקלה, ואמרנו בסדר, אמנם את לא סובלת ברכות ממפורסמים, אבל מה יהיה לך עוד מזל טוב אחד לאוסף. גם לך וגם לטל, אנחנו מאחלים המון מזל טוב מכולנו, מכל החברים של רותם בעובדה, שיהיה רק מזל טוב והרבה שמחה. תתארו לכם עולם יפה. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומנגגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן.
תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך נדיר כאן. היא מגניבה בתוך החושך, ושנינו בשמיכה. היא מלטפת אותי ואומרת לי, מחר יקרה מה שרצית. ועם לאט תשתקפויות של עצב ושמחה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, האהבה איתכם, כן ככה זה קרה. לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסרט. תתארו לכם אותי נופל לתוך זאת הרע. תתארו לכם עולם פשוט, חדר ללילה, בית בגשם, ריחות עצים מלאים בטוב, ושנינו שיכורים. אם ניפרד אני אמור, היא לוחשת וגועשת. תתארו לכם עוד הזדמנות, כן עוד הזדמנות, לחזור פתאום לנעורים. תתארו לכם את החיים שלנו זזים אחורה וקדימה, מה שחסר לנו שום יתמלא, מה שהיה פתאום ישנו. ואני מביט לתוך עיניה ונגנב בכוח פנימה. תתארו לכם אותנו, את כולנו מגשימים את כל החלומות. תתארו לכם באמצע יום יפה, רק שמיים עליכם והאהבה איתכם, כן ככה זה קרה. כשלפתע היא אמרה, איך אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה. תתארו לכם אותי נופל לתוך זאת הרע, לתוך זאת הרע. תתארו לכם עולם יפה, הרבה פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. תתארו לכם עולם יפה, עיר בתוך החושך, עולם פשוט. תתארו לכם קצת אושר, עולם יפה.